שלטונו היה אוסף מכובד מאוד של מכוניות קלאסיות, מכוניות על וגם סתם מכוניות מנהלים. אהב לאסוף מכוניות האיש, מעבר לשאר הדברים הרעים שהוא היה עושה. זה דווקא דבר טוב לאסוף מכוניות. שלום לרבי אפלטון, מה שלומך? מה נשמע, דני? מצוין. טוב, אז אסד מספק לך אייטם. המורדים משתלטים על המתקנים שלו, אבל בין היתר גם מגלים מאגר אדיר של מכוניות. ולא סתם, לא סתם מכוניות. אנחנו באמת רואים פרארי ורכבים מטורפים, שידרו את זה כמעט בכל מקום, את מאגר הרכבים המטורף הזה, שהמורדים... בוא תראה מה אנחנו רואים פה, יש פה... מרצדס. נכון. הנה הרכב הזה למשל, שראית, הוא אולי לא, אתה אפילו לא מצליח לזהות אותו, זה נקרא למבו רמבו. זה למבורגיני משנות ה-80, שייצרו ממש יחידות בודדות ממנה. רמבו. והיא שומרת על... זה כאילו נראה כמו רמבו, זה למבורגיני שטח עם מנוע V12, כמעט 500 כוחות סוס. והוא הצליח לשים על דבר נדיר כזה את היד. זה דברים שאנחנו לא רואים בישראל, זה דברים שהם כל כך יקרים, וכמו שאנחנו יכולים לראות, זה לא הרכב היחיד, אנחנו רואים שם גם פרארי F50. פרארי F50 זה לא סתם פרארי. כן, אנחנו רואים שם... מה הוא עושה? הוא היה נוהג בזה? אז אני אפילו, הנה, הבאתי רכב שהקהל יוכל לשמוע איזה רכב יש לו. זה F50, יש לו מנוע V12, זה פשוט חלום של רכב. וואלה, בשנות ה-90, $500,000, היום הן נמכרות במיליוני דולרים, אפילו 5-4 מיליון דולר. זה דברים שאם היינו מביאים אותם לישראל, היה עולה עשרות מיליוני שקלים. מה המורדים יעשו עם המכוניות האלה? האמת תדבר איתם, אולי יתנו לך סיבוב. תקשיב, אם הם יעלו על רכב כזה, עכשיו משהו יפה, אם הם יעלו על F50, רכב כזה, הם בשנייה, סביר להניח, יהרסו אותה, כי אין להם ניסיון ורכב. אין להם רישיון. עכשיו, מה יפה ברכב הזה? גם אם אתה חותך אותו על 2 וקורע אותו ועושה איתו תאונה, אתה מתקן אותו ומוכר אותו כפול. תקשיב, המחירים שלהם עולים, זה במיליוני דולרים, זה לא יאומן. רודנים. טוב, בוא נדבר על